שאלנו היכן בתפילה, בכל יום אנחנו מבקשים להיות גבוהים. התשובה נובעת מפרשת בחוקותיי, פרק חווה פסוק י' ג', צריך לעבור דרך ברבת רעין ה' וסנדין דף קוף ולהבין את התשובה. בפרשת בחוקותיי למדנו, והולך אתכם קוממיות. מה זו המילה הזו קוממיות? המילה הזו נדרשת בברבת הדף עין ה' עמוד א' ובסנדין דף קוף עמוד א' על ידי רבי יהודה ורבי מאיר. רבי מאיר אומר, קוממיות זה קומה פעמיים, שתי קומות. אדם הראשון קומתו הייתה 100 אמה, ולעתיד לבוא כל אחד מאיתנו יהיה 200 אמה. קוממיות, שתי קומות. רבי יהודה אומר לא, כנגד ההיכל וכתליו 100 אמה. קוממיות זה קומה אחת. כמו אדם הראשון 100 אמה, כך נהיה בעתיד. אז המילה קוממיות היא גובה. או 200 אמה או 100 אמה. ובכל יום בתפילה לפני קריאת שמע אנחנו אומרים, ואבינו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו. מקור התפילה הזו מפרשת בחוקותיי. תוליכנו קוממיות לארצנו, אנחנו בעצם מבקשים על גובה, או שנהיה 100 אמה או שנהיה 200 אמה. על כל פנים יוצא שאנחנו מבקשים בכל יום בתפילה להיות גבוהים יותר.